שלום לכולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי. בן אדם שואל, הוא שואל את עצמו שאלות במהלך חיפוש עצמי, והשאלות גורמות לו להרגיש רע עם עצמו. מה זאת אומרת? מי שרוצה להרגיש טוב, הסברנו יותר מפעם אחת, צריך לנסות להבין את עצמו. זאת אומרת, האדם קם בבוקר, עובד, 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 חי חיים שלמים, ורוב האנשים בעולם, או יותר נכון למען הדיוק כל האנשים בעולם, כולל כל האנשים בעולם, אין להם מושג למה הם חיים. למה אני אומר שכל האנשים זה שאלה אחרת, אבל לצורך העניין לאף אחד אין מושג למה הוא חי. אבל העניין הוא שכולם מחפשים להיות מאושרים, וברמה הלוגית, ברמת ההבנה, אם אתה רוצה להיות מאושר, שלב ראשון, תנסה להבין את עצמך, תנסה להבין מי אני, מה אני, מה אני רוצה, מה אני לא רוצה, מה זה טוב לי, מה רע לי, מה יעשה אותי מאושר. אבל תנסה להבין את זה לעומק, כי לא יכול להיות שבן אדם חי חיים שלמים והוא אפילו לא מבין מה זה אושר בכלל. מה זה אושר? מה הוא אותו דבר שכשיהיה לי אותו, אני אפסיק להיות מאושר? כי כולם, אני אפסיק לחפש להיות מאושר. כי אף אחד בעולם לא יודע מה הוא אותו דבר שכשיהיה לו אותו, הוא יפסיק לרצות להיות מאושר. כי הרבה, יש בעולם הרבה זייפנים. כמו שיש כאלה שמזייפים שעונים ומזייפים בגדים ומזייפים כל מיני מוצרים, יש כאלה שמזייפים את האושר. מה זאת אומרת מזייפים את האושר? מוכרים לך אושר, תעשה את זה ואת זה, ואז תהיה לך אושר. אבל איזה אושר הם מוכרים? הם מוכרים אושר מזויף. ולמה אושר מזויף? כי אושר אמיתי זה אושר שכאשר יש לך אותו, אתה מפסיק לחפש אושר. אבל כל סוגי האושר בעולם, תמיד שיהיה לך אותם, אתה עדיין תמיד תרצה להרגיש יותר טוב, ולכן כל האושר מזויף. בכל מקרה, מי שרוצה להיות מאושר, שלב ראשון צריך לנסות להבין לדוגמה מה זה אושר אמיתי ומה זה אושר לא אמיתי, מה זה טוב ומה זה רע, אבל באופן מוחלט. ובן אדם לדוגמה צריך לנסות להבין את עצמו, מאיפה בכלל באים הרצונות שלי, למה אני רוצה את מה שאני רוצה. כי בן אדם כל היום מתעסק בלמלא את הרצון העצמי שלו, ובן אדם צריך לנסות להבין מאיפה בכלל באים הרצונות שלי, למה בכלל אני רוצה את הרצונות שלי. והעניין הוא שכאשר בן אדם שואל את עצמו שאלות, לפעמים הוא מגיע לכל מיני מחוזות שהוא לא רוצה להגיע אליהם, והרבה פעמים השאלות עצמן גורמות לאדם להרגיש רע. למה? כי השאלות מכניסות את האדם לספקות. האדם הוא רגיל לפעול כמו מכונה שאין לו מושג מה קורה איתו, וברגע שהוא מתחיל לשאול שאלות, השאלות האלה גורמות לו להרגיש רע, כי פתאום הוא מרגיש חוסר ודאות, יש לו ספקות, והוא לא בטוח, והוא לא יודע מה יהיה, ויכול להיות שהוא מפחד להשתגע, ויכול להיות שהוא נלחץ, וכו' וכו', וכל מיני דמיונות כאלה ואחרים. ובעצם השאלה היא זה מה לעשות כאשר אדם מתחיל לשאול שאלות, כשהוא מחפש את עצמו, כשהוא מנסה להבין את עצמו, מתחיל לשאול שאלות, והשאלות האלה גורמות לו להרגיש לחץ, פחד, מת נפשי וכו' וכו'. והתשובה היא, זה שקודם כל בן אדם צריך להסתכל על האמת. והאמת היא, שאם כשבן אדם שואל את עצמו שאלות, השאלות האלה גורמות לו להרגיש רע, זה אומר שהרע הזה היה קיים שם גם קודם. משל למה הדבר דומה? הדבר דומה לדוגמה לאדם עיוור. אדם עיוור שהוא לא רואה בכלל, לא משנה איזה תמונה תשים לו מול העיניים, הוא אף פעם לא יגיד שהיא מכוערת. או לדוגמה בן אדם חירש, לא משנה כמה תגביר את המוזיקה, המוזיקה לא תפריע לו. ואם בן אדם חירש ניקח אותו ונשים לדו מוזיקה וזה לא יפריע לו, ואחר כך נגביר, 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 ופתאום זה תחיל להפריע לו, זה סימן שהוא לא באמת חירש, זה סימן שבתוכו יש לו יכולת שמיעה. מה אני בעצם בא לומר? אני בא לומר שאם האדם היה לו שקט נפשי פנימי אמיתי, אז שום דבר בעולם לא היה יכול להציק לו. אם הוא באמת היה שקט נפשי אמיתי פנימי, שום שאלה בעולם לא הייתה מציקה לו בשום נושא. הוא היה רגוע בכל מחיר, בכל מצב. ואם כאשר האדם שואל את עצמו שאלות, הדבר הזה גורם לו להרגיש רע, האדם צריך לדעת שמצד האמת, הרע הזה היה קיים שם גם קודם. הספקות, החששות, הדמיונות היו קיימים שם גם קודם. הסיבה שכל האנשים בעולם אף פעם לא מרוצים, היא בגלל שבתוך תוכם כל האנשים בעולם תמיד סובלים מהשאלות הפנימיות שיש בתוך כל אחד ואחד שלאף אחד אין עליהם תשובה. כמו לדוגמה, מתי יהיה לי טוב? מה זה טוב? למה אני חי? למה העולם קיים? מי אני? מה אני? כל השאלות האלה, מה אני רוצה? וכולם בתוך תוכם יש להם את השאלות האלה, ואף אחד אין לו מושג מה התשובה, ולכן כולם נמצאים בדיכאון תמידי, ולכן כולם, לא משנה מה תיתן להם, הם תמיד ירגישו
הם תמיד הרגישו רע. למה? כי בתוך תוכו האדם תמיד מרגיש את החסר. למה הדבר דומה? הדבר דומה לאדם רעב, שהוא יכול לנסות להתעסק בכל מיני דברים כדי לשכוח את הרעב, אבל תחושת הרעב לא תלך. אפילו אם הוא הולך לישון, וכביכול עכשיו הוא יושב ובכלל נמצא בעולם אחר, גם תוך כדי שהוא ישן הוא יחלום על אוכל. למה? כי הוא רעב. כפי שבחוש רואים שבן אדם שהוא רעב הולך לישון, הרבה פעמים חולם על, על אוכל. הרעיון הוא שאת הרעב הפנימי, שלכל אדם יש לו רעב פנימי. הרעב הפנימי של האדם זה לנסות להבין את עצמו, לנסות להבין מה קורה איתו, מה העניין. כאילו בן אדם חי חיים שלמים, מנסה, ואף פעם לא טוב לו. לא משנה מה יביאו לבן אדם, צריך להבין את זה באופן אקסיומטי, לא משנה מה יביאו לבן אדם, תמיד הוא ירצה עוד. מי אמר את זה? כל אחד ואחד אמר את זה. כל אחד ואחד ששם עם עצמו, שדמיין מה שהוא רוצה שיש לו, שדמיין את הדבר הכי טוב בעולם שיש לו אותו, הוא יראה שזה לא מספיק, הוא יראה שתמיד הוא רוצה עוד משהו, ותמיד הוא גם לא רוצה שיהיה פחות טוב, ותמיד הוא רוצה שיהיה יותר טוב. אין דבר כזה שבן אדם אומר, אני לא רוצה יותר כלום, אין דבר כזה. והסיבה שהאדם אף פעם לא מתמלא הרצון שלו, זה בגלל שבתוך תוכו כולם סובלים מהשאלות הפנימיות. מה שאני בעצם בא לומר, שבן אדם ששואל שאלות, והשאלות האלה גורמות לו להרגיש רע, הוא צריך לדעת שלא השאלות גורמות לו להרגיש רע. הרע היה קיים שם גם קודם. אלא מה? שהרע הזה היה מודחק. הדבר דומה לכמו מחלה. יש לבן אדם מחלה, ומחלה רדומה. אבל המחלה קיימת, המחלה מציקה, זה מחלה כרונית שמציקה לו יום אחרי יום אחרי יום אחרי יום. 24 שעות ביממה, השאלות של האדם מציקות לו. במה זה בא לידי ביטוי? בכך שהוא אף פעם לא מרוצה מהחיים. אף אחד אף פעם לא מרוצה מהחיים שלו. אין בן אדם אחד שיכול להגיד שהוא פעם אחת חווה סביבות רצון מוחלטת במציאות. מוחלטת פירושו שהוא לא רצה שיהיה יותר טוב. אין דבר כזה. תמיד האדם רוצה שיהיה יותר טוב. גם אם הוא יזכה בלוטו, תוך כדי שהוא זוכה בלוטו, הוא יגיד חבל שלא זכיתי בכפול כסף. לא משנה מה בכלל. תמיד הוא ירגיש שחסר לו משהו. והסיבה שתמיד רע לאדם, היא משום שבתוכו יש את השאלות האלה. ובתהליך החיפוש העצמי, מה שהאדם עושה, הוא בעצם לא מפחד להתמודד עם השאלות, ופשוט מנסה למצוא להם תשובות, עד שהוא ימצא להם תשובות והוא ירגיש טוב. הרעיון הוא שבן אדם אסור לו לפחד, בן אדם צריך להבין שבתוכו יש לו שאלות. וכל זמן שהוא לא ימצא תשובות לשאלות, הוא תמיד ירגיש רע אקסיומטי. ככה זה עובד. אלא אם כן, הוא יחליט שלא בא לו יותר למצוא תשובות לשום שאלות. וגם זה בסדר גמור. אבל מי יכול להגיד שאומר, לא, אני יותר לא רוצה להבין את המציאות בכלל. אין דבר כזה. כל אחד רוצה איכשהו להבין את המציאות. לדוגמה, בן אדם נגיד שהולך ברחוב ונופל לו משהו על הראש, ושואל את עצמו, אבל למה זה קרה לי? זה גם נקרא שיש לו שאלות פילוסופיות. למה זה קרה לי? מה התכלית? מה המשמעות? מה שאני בעצם בא להגיד, שכל אחד בתוכו באינסטינקט תמיד מנסה להבין את המציאות. ועד שבן אדם לא יבין את המציאות בשלמות, הוא תמיד ימשיך להרגיש רע, והשאלות כבר קיימות. ובעצם מה שאני בא לומר, שבן אדם ששואל את עצמו שאלות, והשאלות גורמות לו להרגיש רע, הוא צריך להבין שהרע הזה היה קיים שם גם קודם. לא להאשים את השאלות, לא השאלות אשמות בכך שאתה מרגיש רע. הרע הוא בגלל שאתה לא מצאת את התשובה, לא בגלל השאלה. אם היית באמת כמו חירש, אם באמת היית שבע פנימית, שום שאלה לא הייתה יכולה להציק לך. אם היה לך טוב מבפנים, שום דבר לא יכול להפריע לך. ואם משהו מפריע לך, זה אומר שבתוכך לא טוב לך. זה רק טריגר שאומר שבתוכך לא טוב לך. ומה שאדם צריך לעשות בפועל, זה פשוט לא לפחד כלל. בן אדם, משהו צריך לעשות, אם יש לך שאלות שמלחיצות אותך, תיכנס בראש בראש עם עוד יותר שאלות. פשוט תנסה לחקור עד הסוף את שורש הפחד. מה אני באמת מפחד? מה באמת קורה כאן? ומי שיעשה את זה עד הסוף, אז ורק אז הוא יגיע למנוחה ולנחלה, לשקט הנפשי, כאשר הוא יקבל את כל התשובות לכל השאלות. ושיהיה לכולם המשך יום של שלמות פנימית אמיתית, ששום שאלה בעולם לא מוזיזה את הבן אדם, ושהשקט הוא פנימי ואמיתי. תודה.